בואו נשחק מחבואים עם גבי ופני. או, שלום פני וגבי, מה קורה? בסדר. תוכלו בבקשה לעזור לנו לשחק מחבואים? כן. פני הוא הסופר. לא, את הסופרת גבי. בסדר, אני אהיה הסופרת. קדימה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. סיימתי לספור, מי שמאחוריי הוא הסופר. היי חברים, ראיתם את פנדי? איך לדעתכם הוא יהיה? בואו נחפש בחדר היצירה. קדימה, תגידו לי אם תראו אותו. טוב, אין שום דבר. בואו נחפש בחדר השינה. פנדי בוק, איפה אתה? נו קדימה, ראיתם אותו? הוא לא נמצא כאן, אולי נחפש בחדר המקלחת. יש פה משהו אולי? נצטרך לבדוק. כלום. בוא נחפש למטה, אולי בחדר ה... אוף, אני כבר לא יודעת, בוא נחפש בחדר הקלחת. או, הוא לא גם כאן. אנחנו נחפש, לא. אולי המטבח? לא, איננו. מה זה? חיפשתי בכל מקום. יש עליה? מקום אחרון שעדיין לא חיפשנו. למעלה! רק למעלה נצטרך ללחוץ לי על האוזן. ים ים ים! אוזן שמאל, אוזן ימין. עכשיו נלך בתוך הימין. טוב חברים, בואו נחפש אותו. אולם מאחורי הקורסה. לא. לא, פנדי, איפה אתה? הוא מתחבא טוב, אמרתי לכם, בוא נחפש אולי בגינת אפיות, קדימה. עכשיו בוא נעלה למעלה, לראות אם הוא נמצא. גינת אפיות. פנדי, איפה אתה? כאן? חברים, אני לא רואה את פנדי. אני נכנעת, אתה יכול לצאת החוצה. תשחקו עם פנדי, הוא הכי טוב במחבואים. אוקיי, היה לנו יום טוב, ביי ביי!